אז מכבי תל אביב מודחת מהליגה האירופית בשלב 32 הגדולות אחרי הפסד 1-0 לשכתר ו-3-0 בסיכום שני המשחקים, אבל עם הרבה מאוד אופטימיות לקראת ההמשך, כי העונה הזאת שהייתה לא רק למכבי תל אביב, גם לפועל באר שבע, גם למכבי חיפה, זאת עונה שהיא סופר משמעותית בשביל הכדורגל הישראלי שלנו לקראת השנים הקרובות. ואני אסביר בדיוק למה. אנחנו נעבור גם על המשחק טיפה של מכבי תל אביב נגד שכתר, שאני חושב שהיא יכולה באמת להיות אפילו קצת מאוכזבת מהעובדה שהיא לא הצליחה לכבוש ראשונה במשחק הזה, שיכול להתפתח למקומות אחרים לגמרי. אנחנו נעבור טיפה על הדירוג של הישראליות, של הקבוצות הישראליות באירופה, קצת על הדירוג של ישראל מול שאר המדינות האחרות, ומה זה אומר המיקום שלנו כרגע, ואיך אנחנו יכולים להשיג עוד כרטיסים לליגת האלופות, להשיג כרטיסים לליגה האירופית, ומה זה אומר המפעל החדש. אז חברים, פרגנו בלייק, תירשמו לערוץ, אם אתם רוצים עוד תוכן כדורגל, כדורסל, באיכות גבוהה, ויאללה, בואו נצלול קצת יותר לתוכן. אז מכבי תל אביב, כמו שאמרתי, במשחק האחרון, עם 14 בעיטות לשער לעומת 12 של שכתר, אבל חלק מהמצבים שלה היו מצבים שבאמת אפילו קצת כואב וקצת תחושת פספוס, כי אם היא הייתה מכניסה את השער הראשון, הדברים היו יכולים להתפתח אחרת לגמרי. גם היה את השער של דור פרץ שנפסל בטענה לעבירה של פשיט, שאני חושב שהיה חייב להיבדק בבר. גם במשחק הקודם היה ספק פנדל שהיה יכול להישרק למכבי תל אביב, אז עם טיפה יותר מזל, אם הדברים היו מתגלגלים טיפה אחרת, גם אם הכדורים שלחו פעמיים לעמוד בהתקפה אחת במחצית הראשונה, הצלה נהדרת של טרובין, השוער של שכתר, באמת אחת מהגדולות שראיתי לאחרונה, ובאמת מכבי תל אביב הייתה יכולה עוד לעקוץ כאן ולהפתיע, או לפחות לדגדג את שכתר, שבסופו של דבר השיגה פנדל והכריע את המשחק בצורה יעילה, למרות שפתחה את המשחק בצורה יותר טובה ממכבי תל אביב. אז מבחינת החזקת כדור, שכתר, כמו שאתם יכולים לראות, באמת החזיקה בכדור יותר, אבל מכבי תל אביב, כמו שאמרתי, לחלקים גדולים מאוד מהמשחק הייתה יותר מסוכנת. אם מסתכלים כאן על הנתונים מתקדמים יותר, אפשר לראות את היתרון האיכותי שיש לשכתר על פני מכבי תל אביב, שזה בא לידי ביטוי במסירות, בדריבלים, בהרבה מאוד פרמטרים, בנגיעות בכדור, אבל מכבי תל אביב כן התעלתה בכל מה שקשור בעיקר לרצון במשחק הזה, וכשתה עליהם את החיים, אפשר לראות את ניסיונות הטאקלים של מכבי תל אביב. גלזר הוביל את מכבי תל אביב עם 6 טאקלים במשחק הזה, יחד עם גולסה, שני השחקנים שכידוע הם המרכז והלב של מכבי תל אביב. אז המשחק עצמו הוא באמת טיפה פספוס, אבל כשנכנסים פה לעונה האירופית, גם של מכבי תל אביב, גם של הפועל באר שבע וגם של מכבי חיפה, אפשר לראות הרבה מאוד נקודות חיוביות שאפשר לקחת איתנו להמשך. העונה של מכבי תל אביב וההצלחה שלה באירופה העונה, וגם של הפועל באר שבע שעשתה הצלחה נהדרת ביחס לציפיות ממנה, עוזרות לכל הקבוצות בכדורגל הישראלי, ואני אסביר לכם בדיוק למה. הקבוצות הישראליות מקבלות נקודות דירוג. הנקודות דירוג האלו מתפצלות מעבר לנקודות דירוג שהולכות למכבי תל אביב, ומתפצלות גם לשאר הקבוצות הישראליות שייצגו אותנו באירופה בשנים הקרובות. זאת אומרת שאם היו 4 קבוצות ישראליות ששיחקו השנה במפעלים אירופאיים, הנקודות מתחלקות בין ארבעתן. זאת אומרת שאם מכבי תל אביב השיגה 8 נקודות השנה, זאת אומרת שהנקודות בסופו של דבר יתחלקו בין ארבעתן. אז אם מכבי תל אביב השיגה נקודות, גם הפועל באר שבע, מכבי חיפה, ביתר ירושלים או כל קבוצה אחרת שתשחק באירופה בשנים הקרובות תהנה מהנקודות האלו גם כן. הנקודות עצמה מתפרסות על פני 5 שנים. זאת אומרת שההצלחה של קבוצה נמדדת על טווח זמן מסוים, ולכן כל כך חשוב לייצר המשכיות באירופה. רק בשביל להמחיש, הדירוג הזה שיש כאן, שאתם רואים את מכבי תל אביב במקום ה-71, את הפועל באר שבע במקום 91, ומכבי חיפה במקום 250 וכן הלאה, זה מדרג את הקבוצות בהגרלות שלהם בליגה האירופית, בליגת האלופות, ועכשיו גם במפעל השלישי החדש שיצא, שאנחנו נעבור גם בדיוק עליו, ואיך מגיעים מהמפעל הזה לליגה האירופית, איך מגיעים מליגת האלופות לליגה האירופית וכן הלאה, ככה בקצרה, ובהמשך אני אעשה באמת איזשהו סרטון קצת יותר מורחב, ברגע ש... יהיה לי גם את הזמן באמת להיכנס קצת יותר לפרטים כאן. אז במקום ה-21 נכון לרגע זה אנחנו מוקמים בתור מדינה. אנחנו יכולים להשיג 2 נציגות רק במידה ונגיע למקום ה-15 ומעלה, וזה אומר שאנחנו צריכים לעקוף נבחרות כמו צ'כיה, קרואטיה, יוון, שווייץ, סרביה, קפריסין וכן הלאה, וזה מדינות שיש להם כידוע לכם קבוצות ש... כמעט באופן עקבי, בכל מדינה כאן אני יכול למצוא קבוצה שמייצגת את המדינה שלה, בין אם זה הבתים של ליגת האלופות או הבתים של הליגה האירופית, כמעט כל שנה, ואנחנו צריכים גם שיהיו לנו קבוצות שיעשו את אותו דבר מהצד שלנו. עכשיו, העונה הזאת היא עונה מאוד מאוד מוצלחת עבורנו. למה? כי גם מכבי תל אביב וגם הפועל באר שבע היו בליגה האירופית, והם הצליחו להשיג נקודות דירוג. הפועל באר שבע, למרות שלא עלתה שלב, עשתה ניצחונות יפים מאוד גם בבתים, והצליחה להשיג נקודות דירוג. אגב, גם מכבי חיפה
עצם זה שהיא הגיעה למקום שאליו היא הגיעה, למרות שהותחה נגד טוטנהאם, עשתה עונה מוצלחת וכן תרמה לדירוג של המדינה שלנו, ביתר ירושלים פחות בגלל שהותחה מאוד מאוד מוקדם. החשיבות שלנו בתור מדינה היא לייצר המשכיות ושקבוצות שלנו ייצגו אותנו לאורך השנים במפעלים האירופיים. ברגע שאנחנו נתחיל לעלות, אתם תראו, אתם יכולים לראות כאן לפי הרשימה, שאנחנו מקבלים יותר קבוצות גם שייצגו אותנו במפעלים האירופיים, וגם אנחנו מקבלים הזדמנות לשחק במפעלים האירופיים קצת יותר חזקים. נכון לרגע זה, כמו שאתם רואים כאן, אין אף נבחרת מהמקום ה-16 ומטה שהולכת להיות מיוצגת בליגה האירופית. אז איך קבוצה ישראלית כן יכולה להגיע לליגה האירופית? רק דרך מוקדמות ליגת האלופות, הקבוצה הישראלית שנושרת מוקדמות ליגת האלופות מגיעה לליגה האירופית. הקבוצות שמהיום ינשרו מהליגה האירופית, ינשרו לליגה האירופית השנייה. זאת אומרת שמהבתים של הליגה האירופית, מי שמסיים את המקום השלישי, מהיום תוכל לרדת אל הליגה האירופית השנייה, אל המפעל החדש. עכשיו, כבר בשנה הבאה אתם יכולים לראות שיש לנו הזדמנות, בוא נגיד, להתקרב יותר אם אנחנו נדע לייצר איזושהי המשכיות עם הקבוצות שלנו באירופה, והקבוצות ילכו לשלבים המתקדמים, וזה אחת הסיבות למה חשוב מאוד גם עבורנו בתור מדינה, להסתכל על עצמנו בתור מדינה, לא בתור יריבויות של קבוצות, כשקבוצה משחקת באירופה, כי הצלחה של קבוצה, בין אם זאת מכבי תל אביב, מכבי חיפה, הפועל באר שבע, קבוצה אחת מצליחה, היא יכולה לפתוח פתח לקבוצות אחרות להצליח בשנים הבאות ולקבל הגרלות יותר קלות ולקבל באמת יותר כסף, מענקים, להגיע לבמות יותר גדולות, וכמובן ההצלחה והספונסרים גם מגיעים עם זה ושחקנים יותר טובים, וככה בעצם אפשר באמת לשפר את הכדורגל שלנו לאורך זמן. כמובן שזה הכל עניין של תהליך ולא משהו שבונים אותו בתוך שנה, ובמובן הזה דווקא הקורונה עזרה לכדורגל שלנו מאוד, כי עד אזור הפלייאוף בליגת האלופות וגם בפלייאוף בליגה האירופית, זה היה סך הכל משחק אחד שמכריע מי עולה לשלב הבא. זה נתן הזדמנות לקבוצות כמו באר שבע, שאני בטוח שלא ציפתה בכלל להגיע לבתים של הליגה האירופית, בטח לא לנצח קבוצות כמו ניס וסלאביה פראג, הזדמנות להגיע לבתים ולעשות עונה אירופית נהדרת. גם מכבי תל אביב אגב עשתה עונה מצוינת, הודחה נגד זלצבורג, כמובן בהתחשב בנסיבות, שהגיעה עם סגל מאוד מאוד חסר, ועשתה עונה אירופית מצוינת עבורה ומצוינת עבור הכדורגל הישראלי. מה שחשוב עבורנו זה להמשיך לראות את הדירוג הזה, את המספר הזה ליד הנקודות דירוג שהכדורגל שלנו, שהמדינה שלנו מקבלת בכל שנה. אם אנחנו נדע לעשות את זה באופן עקבי, אנחנו נוכל להגיע באמת לאזורים שאנחנו רוצים להגיע אליהם, שזה בוא נגיד אזור 13-15, שזה אזור שהוא כמובן חלומי עבורנו, אבל זה משהו שנעשה לאורך זמן. ואנחנו רואים איך בשנתיים שקדמו לכך, אנחנו פשוט קשלנו באירופה, לא הצלחנו להגיע לבתים שלוש של ליגת אלופות, בטח לא של ליגת אלופות ולא של הליגה האירופית, וכמה זה משפיע על הכדורגל הישראלי שלנו, ואנחנו נסחוב את זה איתנו 5 שנים קדימה. אז ככה שאנחנו גם בשנה הבאה נצטרך לתת הצלחה יפה מאוד על מנת לשמר איזושהי עקביות, רק אולי בוא נגיד עוד 3-4 שנים קדימה, אלא אם כן אנחנו נעשה הצלחה פנומנלית בשנה הבאה, אז רק עוד 3-4 שנים קדימה אנחנו נוכל באמת לראות קבוצות ישראליות, במידה ונייצר עקביות באזורים שאנחנו רוצים לראות אותם, איפשהו באזור שממנו מגיעות שתי נציגות לליגת אלופות. אז חברים, אם אהבתם ואתם רוצים באמת עוד מידע בנושא, מוזמנים לרשום לי בתגובות, אני לא תמיד מספיק לענות לכולם, אבל אני תמיד רואה ומסתכל, ואל תשכחו כמובן לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, ותנו לי לדעת איזה עוד נושאים הייתם רוצים שאני אדבר עליהם, ואיזה נושאים הייתם רוצים שאני ארחיב בנושא הזה, כי יש המון המון מה לדבר והמון מה להרחיב בנושאים האלו, רק אני צריך את הפידבק מכם. תודה רבה שצפיתם, יאללה ביי.